שלום, הייתי בסופר וקניתי שם פסק זמן שיצא, אחד בטעם טראפלס ואחד בטעם אלפחורס. אז חטיף שוקולד חלב מעולה במילוי ופל וקרם בטעם טראפלס. חטיף שוקולד חלב מעולה במילוי ופל וקרם בטעם אלפחורס. כן, סתם קראתי את זה, זה אותו דבר כמו פה. למי שרוצה לקרוא. קניתי את זה לפני מלא מלא זמן שזה יצא ועד עכשיו לא צילמתי על זה סרטון, אז כן, הגיע הזמן לצלם על זה סרטון. וכתוב כאן שזה מהדורה מיוחדת, אבל עדיין ראיתי שמוכרים את זה, אז מי שרוצה עדיין יכול להשיג את זה. טוב, אז בואו נפתח ונראה איך הפסק זמן שלה. מי שרוצה לקרוא גם את שניהם ביחד. טוב, בואו נפתח. טוב, פתחתי את הפסק זמן. על הפסק זמן בטעם אלפחורס יש ריח ממש ממש חזק של שוקולד עם קוקוס, וואו. ולפסק זמן בטעם טראפלס יש ריח ממש ממש חזק של שוקולד. טוב, אז בואו מטעם, תראו את זה. טוב, טעמתי את הפסק זמן בטעם אלפחורס. אז יש לנו כאן פסק זמן, שוקולד שמצפה את הוואפל, ואחר כך יש לנו קרם בטעם אלפחורס, אתם רואים זה למעלה פה. יש לזה ממש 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 טעם של קוקוס וריח של קוקוס. אני לא כל כך יודעת מה הטעם של אלפחורס, אבל אני ממש ממש מרגישה פה קוקוס. מי שאוהב קוקוס ממש ממש אוהב את זה. ועכשיו בואו נטעם את הטראפלס. טוב, אז זה הפסק זמן טראפלס. אז יש לנו כאן פסק זמן במילוי ופל וקרם בטעם טראפלס. זה הוופל שלנו, והקרם בטעם טראפלס זה השחור כאן מסביב, והכל מצופה בשוקולד פסק זמן. אז זה יותר יותר מתוק מהפסק זמן הזה שאני ממש מרגישה בו קוקוס. ובין שניהם יותר אהבתי את זה, כי הטעם כזה חוזר על עצמו של שוקולד שוקולד, לעומת פה שזה טעם שמשתנה, אבל כמובן מי שאוהב קוקוס נראה לי אוהב את זה יותר מאשר את זה. אוקיי, אז זה הכל, מקווה שנהנתם, תרשמו לערוץ, תעשו לייק ונתראה בסרטונים הבאים. ביי!